שלום לכם, אנחנו בתוכנית הביטחונית של ערוץ טוב, אין לנו את הכרזה כי החליפו פעוטות, לא משנה לכם, אבל זו התוכנית הביטחונית. שלום לך פרופסור חיים גבירצמן, תדע לך, אתה בתוכנית הביטחונית שלנו, זה לא סתם. שלום לך. שלום וברכה, בוקר טוב. ואני רוצה לציין שאתה חבר, אתה איש המכון למדעי כדור הארץ באוניברסיטה העברית. סליחה. בפעם הבאה שאני אשוחח איתך, אני רוצה שנדבר על המדעים האלה, מדעי כדור הארץ, אבל את זה לא נעשה היום, כי יש לנו עניינים ארוכים שאבא, אני מקווה שנספיק את כולם, נצא לדרכנו. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך, אתה סיפרת בשיחה מוקדמת שכבר לפני 20 או 25 שנים עסקו בשאלה איך להציף את המנהרות, ואיכשהו עשו ניסויים ולא יצא מזה כלום. ספר לנו. נכון, לפני 25 שנה, זה היה בערך 5 שנים אחרי אוסלו, וזה היה הרבה לפני ההתנתקות, כשציר פילדלפי היה בידי צהל, והתחיל הבעיית המנהרות מכיוון שהבריחו ממצרים לרצועת עזה במנהרות כלי נשק. ואז היה סיפור של אונייה קרין A, זאת אומרת זו אונייה שמצאו שהשייטת תפסה בים סוף, ומצאו עליה המון המון כלי נשק שהם יודעים לעזה. ואז אמר המודיעין, יש למעשה לא רק קרין A, יש גם קרין B, מכיוון שמכניסים באמצעות המנהרות המון נשק לרצועת עזה, והגדירו את זה כבעיה אסטרטגית. ואז מפאת עשו איזשהו מכרז, מפאת זה המכון לפיתוח אמצעים טכנולוגיים בצהל, והאוניברסיטה העברית קיבלה את התקציב למחקר, אני הייתי שם בראש המחקר, יחד איתי היה פרופסור יוסי חצור מאוניברסיטת בן גוריון, זו הייתה הצעת מחקר שאנחנו הגשנו ביחד, צריך לתת קרדיט לחברים. בכל אופן, לפני 25 שנה התחלנו לעשות ניסויים באזור ניסויים של צהל, באזור קרם שלום, וחפרנו מנהרה, ועשינו מעליה תעלה, ועשינו ניסויים ממים ועם פיצוצים, ואחרי שנתיים, בשנת 2005, הגשנו בשנת 2004, הגשנו דוח למפאת, שבו למעשה הצבנו להם טכנולוגיה בשביל להתמודד עם המנהרות של ציר פילדלפי. הרעיון המרכזי היה לעשות תעלה, תעלה של מים, ולמלא אותה במים בציר פילדלפי, שהיה אז בשליטת צהל כידוע, והמים מחלחלים מהתעלה וחותכים את המנהרות, זאת אומרת הם למעשה עוברים מעל המנהרה ומרטיבים את כל התווך, ואנחנו למעשה הצענו שתי טכניקות. הראשונה זה שלפעמים רק חלחול המים מפני השטח מסוגל למוטט את הקירות של המנהרה, צריך לזכור שאז המנהרות היו פרימיטיביות, הם לא היו עם ביטון או עם דפנות, אלא זה היה סתם חפירה בתוך חול, חול אמנם גם עם לס, חול שיש לו יכולת לעמוד ולא להתמוטט בתנאים רגילים, אבל לפעמים כשמרטיבים אז המנהרה מתמוטטת, וזה מה שאנחנו הוכחנו, עשינו ניסוי, המים חלחלו מפני השטח ועשינו צילום בתוך המנהרה, וחלחול המים גרם להתמוטטות המנהרה. זו הייתה הטכנולוגיה הראשונה. השיטה השנייה הייתה להתמודד עם מנהרות שיש להם דיפון. הדיפון יכול להיות או עץ או לוחות בטון, ואז אנחנו אמרנו שלמעשה צריך ללכת בשיטה של התנזלות. מה זה התנזלות? השיטה זה לעשות פיצוץ בתנאי רוויה. זאת אומרת, אם אנחנו עושים פיצוץ בכל, בתת הקרקע עושים קידוח, ומטמינים חומר נפץ ועושים פיצוץ, יש לפיצוץ רדיוס השמדה. זאת אומרת איזשהו רדיוס, מרחק מסביב, שכל מה שנמצא במרחק מסוים מתפוצץ וקורס, אם יש המנהרה זה קורס. אבל אנחנו הוכחנו שעל ידי הרטבה של התווך, אם אנחנו גורמים לפני כן למים לחלחל בפני השטח, אז אפקט הפיצוץ גדל פי 10, זאת אומרת באמצעות אותו כמות של חומר נפץ, אנחנו מסוגלים לגרום להתמוטטות של מנהרות לא במרחק של 5 מטר, אלא במרחק של 50 מטר. כלומר, בוא, עכשיו, בוא, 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 בוא בשלב זה רק נסביר טיפה את מה שאתה מספר. כאשר הקרקע יבשה ואוורירית לכן, אז הנזק נניח הוא מספר אחת, כאשר יש מים באדמה והכל אטום, האטימות הזו שנוצרת מהמים יוצרת אפקט חזק פי 10. זה מה שאמרת. מדהים. נכון, כן? ויש לזה שתי כן. סיבות. הסיבה הראשונה זה שצפיפות החומר גדלה, ומהירות גלי ההדף, הם גדלים בהתאם לצפיפות, ככה שאם הצפיפות גדלה על ידי שמים נמצאים בנקבובים שבין הגרגירים של החול, אז אם יש שם מים, אז הצפיפות של החומר גדלה, מכיוון שאין שם אוויר,
אז הצפיפות גורמת להגדלת האפקט של גלי ההצף פי 5, פי 3. לעומת זאת, יש גם אפקט שני. האפקט שני זה שהגלי ההדף לא נחלשים. כשיש אוויר בתוך המערכת, בין הגרגירים, אז האוויר הוא דחיס, ולכן האנרגיה גובעת. לעומת זאת, אם כל הנקבובים מלאים במים, אז האנרגיה לא גובעת, לא נחלשת, ולכן האפקט שלה גדל פי 3 פעם נוספת, אז 3 פעמים 3 זה 9, כמעט 10. אז אם הוא... כל כך טוב, למה זה לא מוצע? יפה מאוד. אז זה... שאלה שוועדת החקירה תצטרך לשאול אותה, אני חושב. לפני 25 שנה, כשהמנהרות היו מאוד פשוטות, מאוד קטנות, והיה אפשר להתמודד איתן בקלות, הצענו שתי טכניקות להתמודד, וההחלטה הייתה לא להתמודד. למעשה לא עשו כלום, אנחנו הנחנו דוחות, ומפאת הניחו את הדוחות על המדפים, וככה זה המתין. אנחנו ניסינו לקדם את זה כמה פעמים, שנה אחרי שנה, אבל לא הצלחנו. זה היה הנושא הראשון שהתמודדנו, אבל אחרי צוק איתן פתאום הנושא עלה לכותרות והתעניינו בנושא הזה פעם נוספת, אבל אז כבר המנהרות היו הרבה יותר מתוחכמות, עדיין לא כמו היום, זה בכל אופן צוק איתן היה לפני 10 שנים, קצת יותר, אולי קצת פחות, 10 שנים בערך, בכל אופן אז המנהרות גם חדרו לשטח ישראל, היו מנהרות חודרות, וגם אז אנחנו הצענו להם לעשות כל מיני שיטות, הצבנו כמה מודיפיקציות של השיטה, וגם עלתה אז באותה תקופה האפשרות להציף את המנהרות כמו שעושים למעשה היום. אז כבר לפני 10 שנים הצענו את השיטה הזאת, ועשינו שם חישוב שלמעשה לוקח בחשבון קצבים. כדי להצליח בהצפה ובהטבעה של כל מי שנמצא בתוך המנהרה, אתה צריך למלא את המנהרה במים, והיכולת למלא את המנהרה במים, היכולת נקבעת לפי שני קצבים. קצב אחד זה קצב הכניסה של המים למנהרה, זאת אומרת המילוי, ההצפה, זה שזה תלוי במנוע, זאת אומרת במשאבה ובצינורות, והקצב השני זה תלוי בבריחה של המים אל מחוץ למנהרה. הרי הקירות הם עשויים מחול, וגם אם יש בטונדות אז יש רווחים, ולכן המים בורחים דרך הקירות על ידי שהם נספגים בקירות ומחלחלים למי התהום, אז קצב הבריחה הוא קובע אם אנחנו מסוגלים למלא את המנהרה או לא. אז אם משווים את קצב הכניסה על ידי ההזרקה, וקצב הבריחה על ידי החלחול, אם הקצב של ההזרקה גדול מקצב החלחול, המנהרה תתמלא, ואפשר להטביע את מי שנמצא בתוכה. ואנחנו רוצים לעשות על זה ניסויים, אבל הניסויים האלה נדחקו. עשו ניסויים באופן לא רציני, מכיוון שהיה שם חם בגזרה, האוגדה לא כל כך נתנה לנו לעבוד. ובכל אופן, גם אחרי 10 שנים שהצבנו את האפשרויות האלה, למעשה לא בוצע שום דבר. טוב. מכיוון שאז היה סיפור אחר, אז למעשה בוגי היה... סגן הרמטכ"ל, והוא קיבל לידיו את הטכנולוגיות השונות להתמודד, וישבו והחליטו, ואז החליטו על להקים, לבנות את הקיר, הקיר התת-קרקעי. אני לא חושב שההחלטה הזאת הייתה לא נכונה, ייתכן שהיא נכונה בהחלט, אבל אני אומר את המחדל, כמו שאתה כתבת כאן בכותרת למטה, המחדל התרחש לפני 25 שנה, כשאז כבר היה אפשר להתמודד עם המנהרות בצורה מאוד פשוטה, ולמעשה לא עשה כלום. שמח חיים, יש לי כמה וכמה שאלות. שאלה ראשונה, אני צודק שכל המנהרות, כל המדינה התת-קרקעית, בסוף בדרך זו או אחרת הן מחוברות ביניהן המנהרות, אני צודק? למיטב ידיעתי כן, אבל אני עוד פעם, אני לא יושב על החומר המודיעיני, אני לא מחובר... אבל אתה יודע מה, אני אסתפק, בסדר, אני אסתפק בכך שהרבה מאוד מהמנהרות מחוברות ביניהן. כן, כנראה שיש ציר ראשי שהולך לאורך צלח הדין מלמטה, מצפון לדרום. אז אני רוצה לשאול שאלה תם. ילמדנו רבנו, אוקיי? למה לא הצעת את הדבר הפשוט הבא? לחפור תעלה גדולה לכניסה אחת גדולה לתוך מנהרות, לא איזה פיר קטן, אבל כניסה גדולה, יש גם פירים רחבים, ראו ראיתי, לא אישית, אלא דרך הצילומים, ולתת לתעלה הזו לזרום כמה שיותר מים, והרי המים טבעם תמיד להתגלגל הלאה. אנחנו מכירים את החוק הזה. חוק כלים כן, השלובים. ואז כל המנהרות בסוף תהיינה מוצפות מים, שלא ייגמרו, אלא אם נעצור את התעלה. בלי משאבות, בלי כלום. תעלה. זה נכון, אבל ככל שהממדים של המנהרות יותר גדולות, ככה החלחול מהיר, ולכן אובדן המים הוא גדול, ולכן אתה נאלץ להשתמש בכמויות אדירות של מים. ועדיין לא היה לנו את האפשרות הזאת. תראה, אם מדובר במים רגילים,
של ניקוחים נלקחים מהמערכת, כמו מים מותפלים מהמערכת שיש סביב רצועת עזה, אז המים מוגבלים בכמות שלהם. אם רוצים לקחת מי ים, אז גם זאת אפשרות, אבל צריך משאבות ענקיות, וצריך המון המון מים, וצריך לעשות את זה בקצב הנכון, ובמקומות הנכון. תראה, עכשיו מאוחר מדי אני חושב, כמו שעכשיו, הכמות, כמו שמתגלה לנו, המנהרות הן רשת כל כך מסועפת וגדולה, עם נפח כל כך גדול, ככה שלהציף אותם זה בהחלט אתגר לא פשוט, אני לא אומר שזה אי אפשר, יכול להיות שעדיין היום אפשר, אבל זה הולך להיות הרבה יותר אתגר גדול, וצריך צינורות הרבה יותר גדולים ממה שמשתמשים היום, וצריך גם משאבות הרבה יותר גדולות ממה שמשתמשים בזה היום. ככה שיתכן שגם היום זה אפשרי, אבל צריך להתגבר על הטכנולוגיה של השאיבה והזרקה. טוב, בוא נדבר לדקה שתיים, שלוש, כמה שתרצה, על האשמות שהאשימו אותנו, בדבר זה שאנחנו מכניסים מי ים לתוך המנהרות, אותם חמש מנהרות שכן ניסו להציף עם המכשירים, ושהמים הללו יחלחלו לאקוויפר הקרקע ומזהמים את המים, מה שאני מבין שיש לך מה לומר בעניין הזה. נכון, תראה, זה למעשה הייתה השאלה ששאלו אותי בשבוע הראשון של המלחמה, לפני 4 חודשים. בשבוע הראשון של המלחמה המון אנשים נזכרו בטכנולוגיות שפיתחנו וצלצלו אליי, מכל יחידות הצבא, מפיקוד דרום קצין הנדסה ומיחידות מיוחדות ומכל מי שהיה לו איזושהי יוזמה, ואז נקראנו לישיבות כל מיני אנשים בתל אביב, בקריה, ושאלו אותי את השאלה הזאת, האם אתה לא הולך לזהם את מי התהום ויאשים אותנו בכך שאנחנו משחיתים את מי התהום ואנחנו גורמים נזק לחקלאים וכו', כבר שהם שואבים את המים האלה ומשתמשים בהם. אז התשובה היא מאוד פשוטה, וכאן צריך לדעת שאנחנו לא גורמים שום נזק, ואני אסביר למה. צריך בשביל זה לחזור להיסטוריה. לפני 30 שנה צהל יצא מרצועת עזה, עזה ויריחו תחילה, ואז המנהל האזרחי שהיה על עזה התבטל. לפני שהמנהל האזרחי התבטל, לפני אוסלו, היו ברצועת עזה 2500 בארות של פלסטינאים שהם שאבו וישקו את השדות. אחרי שצהל יצא משם לפני 30 שנה, הם התחילו לקדוח קידוחים ובארות בלי סוף, לא היה מי שיפקח, ולמעשה עד היום הוסיפו עוד 3,000 קידוחים. כלומר שאנחנו מדברים על כמעט 6,000 קידוחים, 5,500, ששואבים כל אחד ללא שואבים את מי התהום מרצועת עזה בכמות אדירה, ומורידים את המפלסים, ומשחיתים את מי התהום, והכניסה של מי הים הפכה להיות עובדה שלא ניתן לעצור אותה, לא ניתן להכחיש אותה. עשו כל מיני סקרים, לא אנחנו, אבל התפרסמו מאמרים בספרות המדעית במשך השנים, ומתברר שכל הרצועה שצמודה לחוף הים, לאורך כל הרצועה, ברוחב של 2-4 קילומטר, זו רצועה מלוכה, מלוכה לחלוטין, מכילה מי ים. ולכן כשאנחנו היום באים לדון אם אנחנו יכולים להשחית את מי התהום או לא, צריך לדעת שאתה לא יכול להשחית את מה שכבר מושחת. ולכן אנחנו לא גורמים שום נזק אם אנחנו נעשה את ההזרקה של מי ים אל המנהרות, וננסה להקריס אותם ולפוצץ אותם, ולכן אין לנו בזה שום בעיה, מי התהום כבר מושחתים ואין לנו יותר מה להזיק. כשאני מתבונן בעזה של ימינו וגם שומע את דבריך על משק המים הרוס שמה, אני נזכר גם במה שאתה ציינת כאן וגם בשיחה קודמת הסברת וצמת על השולחן, שהמים המרביים שהם שותים היום בעזה, שהם שותים מהשתייה שלהם, אם כן, באים ממכוני התפלה שאנחנו הקמנו, שלנו ואו שאנחנו הקמנו, נכון? נכון, תראה, מי התהום ברצועת עזה, מה שהיה מקור המים ההיסטורי של רצועת עזה, הוא כבר מקור מושחת, הוא לא עומד בשום סטנדרטים, לפי שום סטנדרט בינלאומי, המים מכילים חנקות וכלורידים ועוד כל מיני מרעין בישין, ואי אפשר לשתות אותם לפי סטנדרטים נורמליים. ולכן היום המים האלה משמשים בעיקר לחקלאות, ולחקלאות זה מים טובים. לעומת זאת, התושבים שרוצים לשתות מים, הם משתמשים בעיקר במים אחרים, גם ממים שאנחנו מספקים להם בחמישה חיבורים מסביב לרצועה, מים מהמערכת הארצית של מדינת ישראל, מהמוביל הארצי, מספקים שם מים ממפעלי ההתפלה הגדולים שיש לנו, וזה נכנס לחמש נקודות לכל רוחב הגבול, לאורך הגבול שיש לנו מהים התיכון ועד מצרים. יש חיבורים גדולים, שניים גדולים, יש עוד 3 חיבורים קטנים. בכל אופן, חברת מקורות מספקת מים רבים, וזה הולך למרכזי
למרכזים האורבניים ובעיקר לשתייה, וגם יש להם מים מותפלים ממפעלים שהוקמו בתוך רצועת עזה על ידי המדינות התורמות בהסכמי אוסלו, אז הקימו בעזה מפעל אחד, ויש עוד כמה. בכל אופן, אלה המים שמספקים להם לשתייה. המכונים שהוקמו זה מכונים שממחזרים מים או התפלת מי ים? לא, לשתייה זה התפלת מי ים. המכונים שממחזרים זה לטיפול בביוב, זה משהו אחר. המי ים שמגיעים לשתייה זה אנחנו מספקים, נכון? אז אני אומר עוד פעם, יש שני סוגים. המים שאנחנו מספקים מסביב, המים שהם מייצרים בעצמם מהמדינות התורמות. כן, כן, ברור, אני הבנתי. אוקיי. ועכשיו אני שואל שאלה. יכול להגיד לי למה באחריותנו לספק להם מי שתייה? ואני שואל שאלה כאזרח ישראלי. למה לא עצרנו את זה עכשיו בעת בו הפרעות שהם ביצעו בנו, השחיתות, הרציחות, השריפות, שריפות ילדים, מעשי האונס, חטיפת האנשים? למה לא עצרנו את זה? צריך לזכור שביום השני של המלחמה, או השלישי, נדמה לי שסגרנו את הברזים. שר האנרגיה דאז סגר את הכל, אבל הוא נאלץ לפתוח את זה אחרי כשבוע נוסף, מכיוון שהגדירו את זה כבעיה הומניטרית. השאלה שלך היא שאלה מצוינת, ואני מסכים איתה. אנחנו לא היינו צריכים לעשות את זה לפי דעתי, היינו צריכים להתנות את זה בהומניזציה גם מהצד השני, זאת אומרת שחרור החטופים, ולכן היות שלא שחררו לנו את החטופים לדעתי, הפרטית שלי, אנחנו לא צריכים לספק להם לא רק שלא מים, גם לא שום דבר אחר, לא דלק ולא מזון ולא מים ולא כלום, עד שהחטופים לא ישחררו. אם רוצים טעמים הומניים, אז שיעשו טעמים הומניים לשני הצדדים. ואני חושב שהטענה הזאת היא טענה אמיתית, ואפשר להציג אותה בפני דעת הקהל האמריקאית, ואסור בשום פנים ואופן להיכנע, אבל זה כבר לא הידרולוגיה, זה כבר לא תחום המקצוע שלי, לכן אני אסתפק בדברים האלה. אני אגיד לך, ידידי הפרופסור חיים גבירצמן, אני מרגיש רע מאוד, אדבן, יושב ומשוחח על זה, על העניין שאנחנו ממשיכים לספק להם צרכים הומניטריים, אבל אנשים שלנו אצלם. ושזה בהחלט איננו הומניטרי. טוב, הפרופסור חיים גבירצמן, תודה רבה לך, אני מודה לך על דבריך, ובשיחתנו הבאה אנחנו נפתח קודם כל בדיון, מה זה הדבר הזה, לימודי כדור הארץ. בסדר? תודה רבה. טוב, תודה רבה לך, שלום לך ושלום לכם ולהתראות.